שקוראים למסעדה בשר בשר. מה נאכל פה? דגים, פסטו, דברים חלביים? לא נראה לי. שלום. פה? תודה רבה. קרוב לבשר. לבשר בשר תקבלו מנות פתיחה במחיר העיקרית. מה יש לנו? סינטה עגל ב-300 גרם. ממליצים לאכול אותו מדיום וויל? מי שאוכל אנטריקוט מדיום וויל צריך לערוף לו את הראש. יאללה. אנטריקוט? כן. יצא עם תוספת? איזו? יש לנו צ'יפס. לא רוצה. פירה? לא רוצה. פום פרייז? לא רוצה. סלט ירקות? יאללה, נו. לא, לא, נרגיש טוב. תביא סלט ירקות, לא נרגיש שאנחנו משמינים פה. זה זריז. מה, עוד לא עברה דקה וכבר הסלטים פה? אני באמת נראה בן אדם רעב, נכון? אני כמו שבדק את הלחם, חוץ מהלחם, סלטים טריים וטעימים. וואו, איזה רעש. הבשר ממש מדבר איתי. הבעיה היחידה שיש לי לומר לפני שטעמתי, שהצלחת מאוד חמה, מה שאומר שהסטייק ממשיך להתבשל, ועוד מעט יהיה לי well done. בשר רך, טעים, באמת אנטריקוט משובח. והנה בדיוק מה שאמרתי, תוך 3 דקות הבשר נעשה כבר medium well, עוד 3 דקות כאן הוא כבר יהיה well done. צריך לאכול עכשיו מהר מהר, בדקה לגמור פה את כל הנתח הזה, אחרת הוא יהיה עשוי יותר מדי. טוב, משהו מסתתר לי פה, יש פה כפית. מוח עצם, אני מת. אבל למה הכפית תקועה ככה בפנים? מה אני אמור עכשיו להחזיק את הקצה המלוכלך שלה? שמי הרעיון לתקוע את הכפית הפוך בתוך המוח עצם? ככה מגישים פה? לפעמים זה לא נכנס ככה, אז תמיד תוקעים ככה. אבל איך אני אמור להשתמש בה עכשיו? היא מטונפת, היא מלאה שמן. כפית חדשה ישר כבר? כן, בטח. או, תודה רבה. תענוג. מה זה? ככה הולכים? זה בפלסטיק או אמיתי? אה, באמת? יש לנו סופלי, חם, סניקרס, קרמבולה ועוגת קרמת מסקרפונה. מה אתה הכי אוהב? את הסופלי. אבל בא לי סניקרס. אבל הסניקרס הכי מוגץ. אוקיי. בבקשה. תודה. טוב, ומה יכול להיות רע? חוץ מהקלוריות. 99 שקלים עולה לנו העסקית הזאת, אנחנו מוסיפים עוד 38 שקלים על הכינוח. היין הוא רק 12 שקלים פה בעסקית. יפה. הבשר היה פשוט הפתעה, נתח נפלא, אחד הטובים. אבל הצלחת החמה מדי שממשיכה לבשל והכפית ההפוכה פשוט מאכזבת. 7.5 במדד שלנו.